עשית המסע הכי יוטיוברי עכשיו, שזה לצלם בים. יש כאילו קטע ליוטיוברים, פשוט לבוא ולצלם בים. ראיתי סרטון של אליור בילוקס, הוא אומר את זה שבוע שעבר, ועכשיו פתאום אני קולט שאני עושה את זה בעצמי וזה אירוני. וגם בחרתי את המזג האוויר הכי מאפן לבוא לים. כאילו, תחשבו, זה לא קיץ, עכשיו אני בים, יש ים רוח, אני עם כובע נטו כי השיער שלי פשוט עף באוויר. קפוא פה בטירוף. אז בוולוג הזה, לא ממש תכננתי משהו. אני לא ממש תכננתי משהו בוולוג הקודם גם, אבל אמרתי שאני פותח מצלמה נטו בשביל לאתגר את עצמי ואשכרה לעשות תוכן. והיום אני אעשה את אותו דבר. לא ממש תכננתי כלום היום. ראיתי שיש אחלה מזג האוויר, אז אמרתי שאני אפתח את המצלמה פשוט ואני אצא לדבר על דברים שאני רוצה לדבר איתכם. אני חושב שבמסע שלי ביצירת תוכן אני מתמודד עם איזשהו קושי שאני, כאילו אם משהו לא מתוכנן אצלי, אז אני עכשיו לא אפתח את המצלמה ואעשה ולוג. כאילו אין לי יותר מדי ניסיון בוולוגים, פשוט מצלם מה שאני אוהב, אבל כדי ליצור תוכן צריך לנסות, צריך לבוא ולקחת את המצלמה ואשכרה לצאת החוצה ולדבר. אני מדמיין הרבה ולוגים בראש שלי, ואני אומר כאילו אם זה לא נראה ככה, אז אני לא אקח את המצלמה ולא אצלם ולא כלום. ואני חושב שמה שאני עושה עכשיו זה אשכרה להתמודד עם זה. פשוט אמרתי פאק איט, כאילו אני לוקח את המצלמה, מה שיוצא יוצא, כמו בוולוג הקודם, אבל הפעם למדתי לקחים מהוולוג האחרון. אגב, תראו, הבאתי מיקרופון חדש של DJI, וזה האמת משהו שלמדתי בוולוג הקודם, שאני פשוט צריך אשכרה מיקרופון טוב, שישמעו אותי טוב. ובלי קשר, DJI, אם אתם רואים את הסרטון הזה, אני מת על הציוד שלכם. בבקשה, תעבדו איתי. what the fuck, עוד שנייה עפה לציפור נותר. יש פה סירה. אני אתכן אתכם בתהליך של הכושר. בגדול, בסרטון האחרון אמרתי שאני מתחיל מסה, שזה היה ולוג האחרון לחיטוב, ואני מתחיל מסה, והחלטתי בסוף שאני רוצה להמשיך את החיטוב, כי גם לא הייתי חטוב מספיק, היה עוד הרבה מה להוריד, ואנחנו כבר על זה. בוא נגיד שוולוג האחרון, נראה לי אמרתי שקמתי 80.5, 80.6, ועכשיו אני שוקל 79 כמעט עגול, ואני רוצה להוריד עוד קילו אפילו. אז אנחנו ממשיכים בחיטוב, אפילו היום תראו את השייפ העדכני, ועוד משהו שרציתי לדבר עליו זה שהרבה מכם שואלים אותי אם אני יכול לעשות סרטונים של תרגילים במכון, של כאילו ללמד אתכם להתאמן, וכאילו תשמעו, אני לא מאמן כושר, אני לא מתיימר להיות מאמן כושר, אני לא מפתח גוף אפילו, אולי בעתיד אני מפתח גוף, לכו תדעו לאן החיים יובילו אותי, אבל אני כן מאוד נהנה להתאמן ואני לוקח את זה מאוד ברצינות ואני משקיע מאוד בתהליך הזה, אבל אני לא מאמן כושר. טוב, חלאס בלבולים, יאללה, בואו נצא לאימון. Locked in my room, 4 black walls, tied the noose, no recall, no result, fuck withdraw, rather shoot up till I fall. Murder on call with the 5-9, 20 years and it seemed like a lifetime. I've been hanging every day from a lifeline, bodies fucking Taylor dinner every nighttime. Smoking that dope off the floor, let me ball, hopefully don't cut, don't fuck with y'all. Spray paint the walls with blood and whatever, drag you outside, let you rot in the weather. Don't think I can explain any better. I'm scared from the terror and live for the lesson. My birth was an error. Dying is all the very that's all on my breath. Just fuck with them, they said he up in the bed. Calling my rope in my neck and I woke up choking from the hole in my chest. מה הולך? אז בגדול די סיימתי לערוך את הוולוג שאתם צופים בו עכשיו, ממש הוולוג הזה, הוא כאן מאחוריי. אבל מרגיש לי שיש דברים שקצת פיקששתי בוולוג הזה מהוולוג הקודם, ויש דברים שהאמת קצת השתפרו, ועל זה נדבר עכשיו, כדי שנראה איך אנחנו מתקדמים מכאן. אני אסביר לכם. בוולוג הקודם קיבלתי לא מעט ביקורות על זה שצריך שהוולוגים האלה יהיו ארוכים יותר, כי יש אנשים שזה מעניין בעיניהם, וולוג שהוא 9 דקות עכשיו, מבחינתם זה קצר והם רוצים משהו כמו 15-20 דקות, שזה באמת מה שאני מכוון עליו. אבל יש הרבה קטעים בוולוג הזה שאני מרגיש שהיו כל כך לא רלוונטיים וכל כך חונקים, שאני הרגשתי שהייתי צריך להוריד אותם כדי שהוולוג הזה ירוץ ושיהיה מעניין. אבל מה שקרה זה שאין לי מספיק קטעים בשביל שהוולוג הזה יהיה אפילו באורך של הוולוג האחרון. הוא יצא יותר קצר, ומהוולוג הזה למדתי שאני צריך לעשות ולוגים יותר ארוכים. ובאמת להשקיע עוד בצילום, להשקיע עוד קצת, אפילו עוד יום בשביל לצלם, רק כדי שבאמת יצא ולוג של מעל 10 דקות, ואת זה למדתי מהוולוג הזה. מה שכן שיפרתי בוולוג הזה זה קודם כל המיקרופון שיש לי עכשיו, שאני באמת יכול להיות בטוח ששומעים אותי טוב. בוולוג לפני זה לא שמעו אותי הכי טוב, ועכשיו באמת סגרתי את הפינה הזאת ושומעים אותי הרבה יותר טוב. והעניין של הצילום, השקעתי הרבה זמן בללמוד הרבה מאוד דברים בצילום,
ואישית אני מרגיש שבוולוג הזה יצאו הרבה דברים הרבה יותר טוב מאז הוולוג האחרון, ואני מרגיש שבוולוג הזה באמת הצלחתי לשפר את זה. עכשיו, אמנם הוולוג הזה יצא קצר ואני מרגיש שאולי חסר בו תוכן, אבל מצד שני אני כן מרגיש שאני שמח שהוצאתי את הוולוג הזה, כי למדתי ממנו המון דברים. תחשבו שזה בסך הכל ולוג מספר 3. מה יקרה עוד 10 ולוגים? מה יקרה בוולוג מספר 13? תחשבו שזה רגע הוולוג השלישי שלי, ועוד 10 ולוגים הכל הולך לראות שונה לגמרי. גם ההגשה שלי תשתפר, גם הצילום ישתפר, הרבה מאוד דברים לא יראו כמו שהם נראים עכשיו. אז אני כן שמח שאני עושה את זה, ועדיין מעלה את הסרטון הזה, גם אם הוא לא הכי מושלם, כי זה גם חלק מהתהליך שלי להתגבר על זה שלא כל דבר שאני אעלה יהיה מושלם, כי יש הרבה דברים שאם הם לא נראים מושלמים בעיניי, אז אני לא אעלה, וזה ספציפית ולוג שהוא קצר, חסר בו קצת תוכן, ואני עדיין אעלה את זה, כי זה חלק מהתהליך שלי כדי ללמוד ולהשתפר. עכשיו אני רוצה לבקש מכם שתרשמו לי ביקורות ותרשמו לי רעיונות ודברים שהייתם רוצים לראות אצלי בערוץ בתור אחד שמתחיל עכשיו ולוגים. תרשמו כל דבר, גם אם זה לא הכי שייך אליי, גם אם זה לא הכי קשור לנישה שלי, תרשמו לי ואולי אני אצליח ליצור תוכן כזה בסגנון שלי, ואני נורא אשמח לשמוע את הביקורות שלכם כדי שאני אוכל ללמוד ולהשתפר לאהבה. עכשיו רציתי להראות לכם משהו. שימו לב, כל פריים בוולוג הזה עובר עבודה של צביעה. תחשבו שכל דבר שצילמתי נראה בעצם ככה לפני, ואני עובר וצובע אותו כדי שהוא ייראה ככה. עכשיו אני עושה את זה ממש על כל חלק בוולוג, אז הקטע הזה לפני צביעה בכלל נראה ככה. או שלדוגמה אני אקח קטע נוסף, ולפני צביעה הוא נראה ככה. יש פה הרבה מאוד עבודה מאחורי הקלעים אחרי כל סצנה וסצנה, כדי שהוולוג הזה יקבל קצת יותר אופי במקום לראות רקני ורגיל, אז ככה זה באמת מקבל איזשהו וייב. וזה אגב אחד הדברים שמאוד שיפרתי מאז הוולוג האחרון, ונראה לי שפה אני אסיים את הסרטון. אז חברים, אם אהבתם את הסרטון הזה, אני נורא אשמח אם תירשמו לערוץ ותפעילו פעמון כדי לקבל עדכונים על הסרטון הבא, וגם אל תשכחו להשאיר בלייק לסרטון הזה כדי שהוא יקודם. בנוסף אני נורא אשמח אם תעקבו אחריי באינסטגרם שמופיע כאן למטה וכאן על המסך. אני מעלה שם הרבה תכנים שאני לא משתף ביוטיוב, דברים מהחיים האישיים שלי, מהאימונים ועוד הרבה מאוד דברים, אז אני נורא אשמח אם תלכו לעקוב. ועוד משהו קטן לכל הגיימרים שצופים בי, אני אשמח שתיכנסו לשרת הדיסקורד שלי שמופיע כאן למטה בתיאור. אני הולך לעשות כמה סרטוני גיימינג ביחד איתכם בקרוב, אז תיכנסו לשם ואתם תתעדכנו שם על הכל. ופה אני אסיים את הסרטון. תודה רבה שצפיתם, אנחנו נתראה בסרטון הבא, ועד אז, יאללה ביי. תחשבי, את הולכת למות עוד שבוע, סבבה? גיל, די! את צריכה להגיד מסר לעולם, סבבה? כולנו להיכנס לחנות בפורטנייט. Find the picture in the sky. Find the piece we piece together for pieces.